אפולה ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתו של אושר חי בן רונית, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים אמן ואמן. של האלמנה פה יהיו חיים טובים ומאושרים להורים, למשפחה, לאחים, לכל משפחת אפולה פה. לאורן העוף שלי שנמצא כאן היום עם המשפחה שלו. השיעור הזה הוא מאוד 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 יקר לי. אני כשהכנתי אותו, הכנתי אותו לא מתוך נגיעה אישית, אלא מתוך נגיעה כללית. זאת אומרת, אני לא מכין שיעור אף פעם, שתדעו, אם זה לא משהו שנוגע לבעיה של כלל הדור. אני לא אדבר על משהו שיש אותו מקרים נדירים. פעם אחת בא לי בחור, אמר לי, בא לי איזה בחור, אמר לי, יש לי אמא שמתאכזרת אליי. ניחמתי אותו, דיברתי איתו, הבנתי אותו, היה לי קשה לשמוע מה שהוא אומר, המשכתי הלאה. לא דיברתי על זה בשיעורים שלי, למה? יש בתורה כלל, ויש יוצא מן הכלל. אבל ראיתי שהיוצא מן הכלל הזה כבר הפך להיות הרבה בכלל. זאת אומרת, אתה שומע על עוד הורים שמתנהגים בצורה לא יפה לילדים, לא מכבדים אותם, לא מעריכים אותם, משפילים אותם, משווים אותם לשכנים, כל מיני דברים שילדים גודלים עם שריטות ומועקות. אז אספתי, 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 כבולעו, כך פולטו, זה כבר לא בטל ב-60, זה כבר 60 מ-60. ואז דרשתי דרשה על הורים שמתאכזרים לילדים. גם היום, כמה זמן אני עם השיעור הזה, עוד סיפור ועוד משהו ועוד מישהו ועוד משהו, פתאום אני מגלה שזה נמצא כמעט, לא בכל בית חס ושלום, אבל זה נמצא כמעט בכל בית. אנשים סובלים מזה, מתפרקים בתים מזה, אנשים בורחים מזה, ילדים סובלים מזה. על מה אני מדבר? על אנשים שמכניסים את האף שלהם לכל מקום. אנשים שמתערבים לאנשים בחיים. על אנשים שאוהבים להעיר הערות. אנשים שכל דבר יש להם מה להעיר. כל דבר יש להם מה להגיד. כל דבר הוא מתערב. מי ביקש ממך? שב בצד, שב בשקט. אתה הורס את החיים של מי שאתה מתערב לו. תפסיק להעיר, אתה יכול לקרוע את הנשמה של זה שהערת לו. אני שאלתי כמה אנשים מבוגרים, שאלתי אותם, כשאדם מתערב, איך זה נקרא? כולם אמרו לי, מכניס את האף שלו. ואני שאלתי, למה מכניס את האף? למה לא מכניס את העין? למה לא מכניס את הפה? הרי שהוא מתערב, הוא לא מתערב עם האף. הוא מתערב עם הפה שלו. אז למה הוא לא מכניס אוזן? למה הוא לא מכניס גבה? למה אומרים מכניס את האף? אז בתורה שמוזכר האף, זה לא רק האף של האדם שממנו הוא נושם. אלא בתורה שמוזכר האף, זה חרון אף. זה כעס. אדם שמתערב בסוף מביא כעס. אדם שמתערב מביא כעס בין אלה שהוא התערב אצלהם. זוג חי מצוין. יש ביניהם סיכום משלהם. הוא מבין אותה, היא מבינה אותו. הם סיכמו ככה, בין בשידוכים, בדייטים, לא יודע, יצאו שנים, חודשים. סיכמו, אני עושה את זה, את את זה, מתאים לך, מתאים לי. מתאים להם. באה אמא. למה ככה? אני לא מתאים לי שהוא ככה. אומרת לה, אבל אמא, לי מתאים שהוא ככה. לא, לי זה לא מתאים. אצלי זה לא קורה ככה. אבל אמא, אצלך גם אבא הוא לא כמו בעלי. בעלי, אבא שלי היה מת להיות גרם מבעלי. אז אצלנו זה ככה, אצלכם זה ככה, אצלנו זה לא ככה, רק אל תתערבי לי ככה. פרקה להם את הסוגיות. מתגרשים אחרי סוכות, יש פגרה. למה זה נקרא מכניס אף? למה זה נקרא אחרון אף? כעס. למה אתה מתערב? מי ביקש ממך להתערב? אנשים בוכים לי. בוכים איזה זוגיות הייתה לי. אומר לי הרב, יש לי אישה צדקת. היא כבר לא יכולה, הוא אומר לי, ארבעה ילדים. אומר לי, אני מסכים איתה ואני מצדיק אותה שהיא הלכה ממני, לא מגיע לה לסבול. אמא שלו כל פעם נכנסת, אצלי בבית זה לא היה ככה. אצלי שהילדים הגיעו מהבית ספר, הכל היה מסודר מתוקתק.
למה את משפילה אותו? אז את היית מסודרת, את היית מתוקתקת, את בדור של לא היה טיק טוק, היום יש טיק טוק, שום דבר לא מתוקתק. אין זמן לתקתק, יש זמן לטיק טוק, לטיקטוקים. אולי את צודקת, באמת, את מהדור של פעם, בן פורת יוסף, את צודקת. אבל את פירקת משפחה. הרסת פה זוגיות, השפלת את הבחורה פה. מישהו יתיר בתורה להשפיל? זה אומרת התורה, למה נקרא אחרון אף השם? למה מי שמתערב נקרא מכניס את אפו? למה נקרא מכניס אף? לא אצבע, לא עין, לא פה, לא לשון, לא שיניים, לא הכניס את הסנטר, גם לא עם הפסנטר, הכניס אף, למה? הוא הכניס כעס באיפה שהוא התערב. הוא הכניס כעסים. הוא אחרי 10 דקות יוצא, הוא משאיר אותם פצועים. זה מה שאומרים בחוץ, בחוץ. אל תכניס את האף שלך. אתה תכניס את האף, אתה תצא משם. אתה תשאיר שם כעס ל-20 שנה, יתפרק שם הכל בגללך. מביא חרון האף. לפעמים אני מדבר עם... יש איזה בחורה, אחותה התחתנה. היא בת 27 רווקה, אחותה התחתנה בת 18 וחודשיים. היום היא בת 18 וארבעה חודשים. חודשיים נשואה. חודשיים וחצי. בעלה אומר לי, רבנו, בחורה זהב. אבל פתחתי תיק ברבנות. למה? אומר, יש לה אחות, שתהיה בריאה. לא מפסיקה להתערב לנו בחיים. אשתי מכינה לי אוכל. אז היא אומרת לה, אני כבר איזה פעם עשירית פה. אני שמה לב כל פעם שאני באה, זה רק את מבשלת. מה, הוא לא יכול לבשל לך? אז הבחור מה אומר לה? לאחות. את יכולה לא להתערב לי בחיים אולי? היא אומרת, אני לא אחות מתערבת, אני אחות מעורבת. את שוארמה מעורבת את. את מעורבת, את מעורב ירושלמי. לא מתביישת. אל תהי, אומרת התורה, אל תהי לא מעורבת, לא מתערבת, וגם אם מערבים אותך, שלא תתערבי, אל תתערבי שם. לא צריך. אל תהיו מערבים ולא מתערבים. ואם כבר ערבבו אותך וערבו אותך, צריך לדעת בחוכמה לדעת איך לערבב אותם. אם כבר התערבת וכבר ערבו אותך, תדע בחוכמה לערבב את זה. אני, מי שמכיר אותי, יש לי שני ילדים שלי התחתנו. ברוך השם, חם, חמה, הורים, אחים. בחיים שלי אני לא מתערב לאף אחד בחיים אני. אני יש לי כלל, אני לא מתערב לאף אחד. בחיים שלי לא באתי ואמרתי, לא הערתי הערות. לא שלא מעניין אותי. אני יודע שמלערבב ולהתערבב ולהתערב, יוצא טוב, לא טוב. לא יוצא טוב מזה. להעיר הערות, אורן, אתה גומר נפשות. מי צריך את זה? מתי אני מתערב? אני עצמי אומר, מתי אני מתערב? אם שואלים אותי, אם רוצים עצה שלי, אם מוכנים בכל אני רוצה, מה שתגיד, אז אני מוכן לתת דעה. תשמע, יש איזה עניין. אני אומר לכם את האמת, אני אם הייתי יכול לא להתערב ולהיות מעורב, לא הייתי מתערב לאף אחד בחיים שלי. בחיים. האמת? מי צריך את זה? תן את החיים שלך בשקט, שב בצד, שתוק. מי צריך את זה? מה, חסר בעיות? חסר צרות, גם ככה לא משנה מה תגיד, בסוף תהיה השם. מה אתה צריך את זה? שב בשקט בצד. הלוואי הייתי יכול לא להתערב לאף אחד בחיים. פשוט, מתוקף תפקידים, מאלצים אותי להתערב, אז אני בין הטיפות משתדל ככה להרבב בחוכמה את הדברים האלה שיצא בסדר. אבל אם היה אפשר, מה אתה? לא מתערב. יש לי בחור, האחיין שלו התחיל לגדל פאות. זה לא להלכה? מה אתה מתערב? אני ככה לא אעשה לבן שלי? אל תעשה, זה לא הבן שלך, תשתוק. אני לא מבין למה אתה מגדל פאות? מה אתה זה? מי יש שקט? מה אכפת? זה עבודת השם שלו. הוא רוצה לגדל פאות.
לבן אדם הייתה לו כיפה לבנה חודשיים ראשונים, שם כיפה שחורה, הלבנה יותר יפה לך, מה אתה כמו החרדים בבני ברק? מה אתה מתערב? מי שביקש את הדעה שלך, מה נהיית? מניפה של נרלט לקבוע צבעים? מה אתה עומד לעשות לו שלייפלק? לא הבנתי. שקט! למה אתה מתערב? מה אכפת לך? תן לו לחיות! תשאל אותך שאלה? תנסה להימנע. ישאל אותך עוד פעם? תנסה שוב להימנע. ילחיץ אותך שרק אתה, אני מחכה לתשובה שלך, לא יהיה ברירה? תענה לו. אני בשני מקומות מדבר. איפה שמזמינים אותי לדבר כמו היום, או איפה ששואלים אותי שאלה ואני צריך לענות, אין לי ברירה. זהו, אני ככה, אני לא מעניין אותי. גם אם מעניין אותי, אני לא מתערב. למה? לא ביקשו ממני להתערב. אתם יודעים, אני היום פה באפולה, אני בעשר שנים שאני יוצא לדרשות, ברוך השם, בחנוכה זה יהיה עשר שנים, אני בכל המועד סוכות לא יוצא לשיעורים עשר שנים. מכירים נדירים, נדירים שלא נדע, שלא נדע, אמא קברה ילד, ועוד איזה מקרה פה שביקש ממני עידן ורד, פעם אחת לבוא לסוכה שלו שם עם כל השחקני כדורגל בארץ, ו... כי חבר שהוא כמו אח שלי, שחקן כדורגל שעבר, אמר לי, כפר עליך רון בשבילי, ואני לא יכולתי ככה לסרב, עליתי בסוכה של עידן ברמת השרון תל אביב. מקרים נדירים שאני זוכר שיצאתי לסוכות, למה אני, יש פעמיים, שלוש, שאני כמה ימים נח בשנה, חוץ מזה אני עובד גם מוצא שבת, אני יוצא לשיעורים. אחד מהם זה סוכות שאני ככה עם הילדים בסוכה. אבל שהאלמנה הזאת, הצדקת הזאת, באה אליי לבית שען, ואמרה לי, אני רוצה לעשות שיעור השכרה, או יום הולדת, יום הולדת לבעלי. ואני הייתי בשיעור למענו, להשכרה שלו שם. אמרה, אני רוצה לעשות יום הולדת לבעלי. אמרתי, אמרה לי, אני האלמנה שלו. אני עשיתי בראש שלי, אמרתי, רגע, תראה מה זה, אלמנה רוצה לעשות יום הולדת לבעל שלא חי. זאת אומרת, היא אלמנה, והיא רוצה לעשות לבעלה יום הולדת לעילוי נשמתו. הסתכלתי עליה, אמרתי לה, תגידי לי, את שוגעת, מה, אני יכול לסרב לך לדבר כזה? אני לא יוצא בכל המועד סוכות, בחיים שלי אני לא יוצא. אבל דבר כזה אני יכול לשמוע ולאטום את הלב להגיד, לא, זה צריך להיות בגדר חס ושלום, זה צריך להיות, אני לא יודע, זה צריך להיות עם לב של גרנית פורצלן. אתה לא יכול לסרב לדבר כזה. היום אישה לא מוכנה, לא תעשה לרפואת בעלה שיעור. יש פה אלמנה, לא עושה לעילוי נשמתו בהשכרה. ליום הולדת שלו, יום הולדת עשה לו, שהוא כבר לא בינינו פה. אתה מבין? אורן, יש דברים בחיים, בן אדם, אני אומר, איזה דרגות של... לכן, תדעו לכם, גם אם אתם נכנסים לעניין להתערבב ולערבב ולהיות מעורבים, תנסו כמה שיותר לערבב סוכר. למה? סוכר שאתה מערבב אותו בתל, לא רואים את הסוכר, אבל הוא נהיה מתוק. תערבבו משהו מתוק. קשר אליי שלשום. בחור מרמלה. אורן, תקשיב אוף שלי. אומר לי, רבנו, רק אתה יכול להציל אותי. אמרתי לו, למה? אומר לי, לפני כמה שנים, תקשיב. אינסטלטור המתוק שלי, תקשיב. הכנסתי לפני כמה שנים לחבר, למען חבר. היה חייב איזה התחנן אליי, אמרתי, מה, חבר ביקש. הלך, חתם בדרום באיזה צ'יינג' ערבות על חבר שלו 330 אלף. שלשום סיפר לי. אני היום הייתי צריך לדבר עם הבחור הזה, כנראה מחר אני אדבר איתו לפני כניסת שבת עם של הצ'יינג'. אמרתי לו, ומה, חתמת ערבות, פלוני? אמר לי, רבנו, 330 אלף חתמתי ערבות. לא מזמן גיליתי ש... הוא הכתים גם את ההוא ואת ההוא ואת ההוא, ברח עם סכום של כסף לחוץ לארץ, מיליונים של חובות ישיר. אמרתי לו, ומה איתך עכשיו? הוא אומר, אני לא יכולתי לשלם, סכומים. אז מ-330 כבר הקפיצו לי את זה למעל חצי מיליון שקל חוב שאני חייב, אני לא ישן בלילה, אני בחרדות. למה? דין ההלכה אומרת בתורה, אדם שחותם ערבות, כאילו החוב הוא עליו. כשאתה חותם ערב, קח בחשבון, זה כאילו לקחת את הכסף לך. אל תחשוב שחתמת ערב, עשית טובה, זה רק חתימה. לא. כשאתה לוקח מישהו ערבות עליו,
דע לך, אתה ערב עליו. זה כמו שאישה לוקחת בת של חברה לאיזה ממדיון, לאיזה, לא יודע, ימית 3,000, 2,000, 5,000, את ערבה על הילדה הזאת. אם יקרה לה מחר משהו, כל החיים יאשימו אותך. את לקחת ילדה לא שלך. לכן אני, רונן שאולוב הקטן, משתדל לא לקחת איתי אנשים שהם לא הילדים שלי. אתה רוצה לבוא עם הילדים, אתה רוצה שילדים שלך יבואו איתי? תבוא איתם. תהיה ערב אתה עליהם, למה אני? בחיים אתה עושה טוב, אתה בסוף יוצא לא טוב. אני, באות חברות של הבת שלי, אלינו הביתה, יש לנו בריכה, נכנסות לבריכה, אני נכנס הביתה או נוסע. לא רוצה אפילו שיראו להגיד שלום, למה? לא יודע, אני לא יודע, אתה עושה טוב, אתה בעולם הזה עושה טוב, מוציאים אותך, לא, אני אומר לכם את האמת, אני לא פרנואיד, ואני לא חרדתי, אבל למה שקורה בעולם היום אני מפחד. אתה לא עושה כלום, אומרים שעשית, עזוב אותי, לא, רחוק רשעים ישועה. אתה יודע היום מי עומד מולך? אתה היום לוקח, אוסף מישהו טרמפ, יגיד מחר אתה, לא יודע, עוצר, לוקח 100 שקל, 300 שקל, תזמין מונית, שחרר אותי, ביי. וגם מצלם שהבאתי לו, שלא יגיד שגנבתי אותו. לא יודע, משוגעים. משוגעים. היום אדם עושה טוב, תעשה שיקול שאתה עושה טוב. עם מי אתה עושה טוב? מה בא לי מישהו? אורן, אתה לא מאמין. נתן לחבר שלו את האוטו. חבר, מכיר אותו חצי שנה. הוא שכפל את המפתח. אחרי חודשיים בא, סיירים לו את האוטו בלילה. נתפס, מחר לערבים את האוטו ב-45,000, אוטו ששווה 200. 250. אתה יכול לדעת עם מי אתה עושה טוב? אתה יכול לדעת עם מי עשית טובה? אומרת הגמרא, סוף הדורות, לפני שבמשיח אתה מגלה שאויבי איש, אנשי ביתו. אלה שיציקו לך ויפריעו לך ויבגדו בך ויגמרו אותך, זה אלה הקרובים שלך. אלה שאמרו לך, אח שלי. אלה יביאו לך, מה זה אח? טרח. לכן יש לדעת, לא להתערב לאנשים בחיים. לא להתערב לאף אחד, אל תציק, תפסיק להעיר, עזוב אותך, לא שלך. אני לילדים שלי לא מעיר. לילדים שלי לא מהיר. אני יכול רק להתפלל. להראות להם דוגמה אישית טובה, לתת להם את הלב שלי. לא מהיר. ישאל אותי שאלה, אני אענה לו. ישדף אותי, אני אשמח איתה, אני אשמח לשמוע. אבל להעיר לו? להתערב לו? לא מתערב לו. כן, יש הערה באלף, זה אתה מהיר לו, אתה מהיר לו את הדרך, אתה מנתב אותו. אבל יש הורים, אני לא רוצה להגיד לך פה דברים. יש לי בחור ממרכז הארץ, גר באחד היישובים במרכז. ילד מתוק, אני אומר, בן 23 וחצי, 24. יוצא צבא, יש מתוק, אני חיילים, אני מי שמכיר אותי, אני אוהב את החיילים שלנו, אוי ואבוי למי שנוגע במדים שלהם, במדים. איי, מסכן, אתם לא תאמינו, בואו, אתם לא תאמינו. הילד הזה כל מה, הילד, כן, הוא כבר גבר. כל מה שהוא לא יעשה, תמיד יש מישהו שמאיר לו בבית. במיוחד ההורים שלו ואח שלו הגדול. כל מה שהוא לא עושה, מאירים לו. אפילו הוא עושה כבר מה שאמרו לו אתמול, תעשה ככה, הוא עושה מה שאמרו לו אתמול לעשות הפוך. הוא עשה הפוך. אמרו לו, לא, ככה לא. מסכן, הוא כבר לא יודע מה לעשות. הוא חי תחת איזה כיפה שעוטפת אותו של לינץ' כל היום. בואו תראו אותו היום, הסכם. כבר 9 חודשים הוא מטופל בפרדסיה, ליד איפה שהוא גר, מטופל בבריאות הנפש. יש איפה שהוא גר, יישוב אחרי, שתי יישובים אחרי, יש בפרדסיה, יש המקום לנפש האדם. תקופה לא מזמן, מסכן, היה מרותק, קשירה למיטה, משהו כזה, הבן אדם, הנפש של האדם לא מכילה את זה. כמה ילד יכול להכיל שמציקים לו? כמה ילד יכול להכיל שהוא לא בסדר, כל מה שהוא עושה לא טוב? כמה ילד יכול להכיל? זה לא הדור של פעם.
מרביצים לו, מכים אותו, מענישים אותו, והוא גודל חזק. לא, זה לא, זה לא, זה לא, הוא גודל חזק. זה לא... היום זה דור, אתה אומר לבן שלך, מילה לו במקום, הוא בורח לאיזה חבר, עושה סמים, חוזר הביתה עם עשן. זה לא הדור של פעם. זה דור של בורחים. זה דור של בריחות. והם לא בורחים כמונו, פעם היינו בורחים, לאן? מתמודדים, לא יודע מה. היום הם בורחים ישר, משהו שירים אותם. מה? ישר, מה זה? זנות, סמים, אלכוהול. בורחים. אבא חכם, אל תעיר לבן שלך. ואם אתה מעיר לו בחוכמה, מהלב, שירגיש שאתה אוהב אותו. חיים שלי, בוא רגע. שמתי לב שככה וככה וככה. אתה רוצה לשמוע את העצה שלי חיים? לא, אני לא מתערב. בסוף את הטעויות שלך אתה תשלם חיים של אבא. רוצה עצה של אבא מהניסיון חיים שלי, אתה סומך עליי, כן. אם תמשיך עם זה, בסוף הלב שלך ייפרק לשש יתפרק. אתה תתפרק. אם תפסיק עם זה, אתה תודה לי. למה? תן לו הסבר שעתיים, שלוש, סיימת. יעבור שבוע, שבועיים, הילד יודע לך. הכל בחיים זה גישה. לפעמים באים לילדים, מה אתה עושה? אתה לא יודע מה אתה עושה? טיפש! אני הייתי בגיל שלך! נכון, אתה היית בגיל שלו, מה לא אתה היית בגיל שלו? ככה זלזלו בך, דיברו איתך. זה ילד, יש לו נפש. תהיה עדין איתו. תהיה מתוק איתו. תכבד אותו. ילד שמרגיש שמכבדים אותו, הוא מחזיר לך כבוד. ילד שמרגיש שמזלזלים בו, הוא יום אחד יזלזל בך. מי שלא תהיה. ילד גודל מדוגמה אישית. ילד גודל מאיך הערכת אותו. כמה צריך לדעת את זה? אם ת... פעם, אני לא... זה כבר אין את זה היום. פעם אצלנו בשכונה שהיו מוכרים אבטיחים, היו באים עם חמור ועגלה. רונן דוד היה בא אצלנו חמור ועגלה, אבטיח בשתי שקל, קילו בשתי שקל, אבטיח בשתי שקל. אז החמור שהיה הולך, היה עושה את הצרכים שלו על הכביש. המדרש אומר, חמור, סוס, שעושים את הצרכים שלהם, בזמן שהוא, כן, לא רוצה להגיל אתכם, אתם רעבים, שלא לאבד לכם את התיאבון, אבל ברגע שיוצאים הקוביות, אז אין ריח. המדרש אומר, אין ריח. אין ריח. לך אחרי סוס שעכשיו עשה צרכים, תתקרב לזה שלו, לא תראה שיש ריח. ממולא. באמת. מתי עולה הריח? שמערבבים אותו. שדורכים עליו יוצא כל הריח. ילד, אל תדרך עליו. אל תכניס לו אצבע, אל תערבב לו. אל תתערב לו. אחרת יצא כל הגועל נפש שלו. כמה צריך ללמוד מזה מוסר? אל תערבב. אל תתערב. לא מזמן, הייתי באיזו סיטואציה, התארחו אצלי אנשים, יש מסכת דרך ארץ זוטה, כן, 10 פרקים, שם הוא בא לנהוג בדרך ארץ וכו' וכו'. רבותינו אומרים, אם אתה הולך להתארח אצל בן אדם, אף פעם אל תעיר הערות. נכנסת לאוטו של מישהו, אל תעיר לו הערות. יש חצופים, נכנס לאוטו של מישהו, למה לא נקי פה? למה לא נקי? תנקה. מה זה השירים האלה? אני לא אוהב אותו, את הזמר הזה. שים לי פלוני אלמוני. זה זמר. זה קול של פעם. למה אתה נוסע ככה? למה יד על ההגה? שים שתי ידיים. אבא, לא מתאים לך? צדיק, תעצור לי בצד. למה? לא, נשמה, תעצור לי בצד. למה? לא, תעצור לי בצד. למה? תעצור לי בצד, תהיה בריא. אתה נכנס אליי לאוטו, אתה מהיר לי? לא מתאים לך, צא. כמה זה חוסר דרך ארץ להיכנס לאדם לרכב ולהעיר לו הערות בתוך הרכב שלו. שזה חצופים.
נכנסת חברה לתוך בית של חברה שלה. מה, רק עכשיו את מבשלת לשבת? לא, אני שכחתי לשאול אותך מתי להתחיל לבשל. אני אצלי כבר הכל מוכן. אני יום חמישי בשעה 9, אני רגליים על הקרית. הכל אצלי כבר מתוקתק. עכשיו, היא נכנסת אליה, יום שישי, 4 בצהריים, עוד שעתיים שבת, בעלה בלחץ, כל הבית בלחץ, מה היא אומרת לה? מי צריך את הלחץ הזה? יוצאת מהבית, בעלה, מה אומר לה? את רואה? רק אצלך זה ככה. רק אצלך זה ככה. כולם כבר סיימו אתמול, את רק התחלת. שיש הרעה. בעל מטומטם שמקשיב לאישה כזאת רעה שבאה להתערב לו בחיים. נסתר בי, חרון. הכניסה את האף שלה. למה את עושה את זה? נכנסת לבן שלך הביתה. ראית לא מסודר? את רוצה שיהיה מסודר? סדרי לה! את רוצה שהבן שלך יבוא ולא יהיה בלגן? תעזרי לה! תשאלי אותך, חיים שלי, את בטח עייפה, עבודה, ילדים, הבן שלי מפונק, פינוקי, בא מעבודה כמו פו אדום, רק מלקק דבש. חיים שלי, את כמו הבת שלי, צריכה עזרה? הבית נקי, לעומת מה שהולך, אני אצלי לא נקי ככה, תחמי, מה אכפת לך? בתחבולות תעשה, תבואי לה בהפוכה. תני לה להרגיש שיותר ממך פי מאה. ואז תבואי, תכנסת הביתה, מתקשרת לבן שלה, אני גאה בך. מה קרה, אמא? אני פשוט גאה בך, מה? שאתה שורד את זה. אמא, את מה אני שורד? את הגן חיות הזה. אמא, איזה גן חיות חיים שלי? אני הייתי בבית, הסלון היה במטבח, המטבח היה בפרוסדור, הפרוסדור היה בשירותים, השירותים היו בחצר חיים. אורן, משוגעים. אתה לא יודע כמה זה נפוץ? כמה משפחות נהרסות? כמה בנות מהבית, מזוגיות טובה, בורחות? כמה בחורים סובלים מהתערבות של ההורים? אתה לא יודע כמה. אתה לא יודע כמה. אני התחלתי לספר לא מזמן הייתי בסיטואציה. באו אליי אנשים הביתה. עם ילדים. והיא כל שנייה אומרת הבן שלה, שטוק, יא טמבל, סתום, יא סתום. די, יא מה, יא, וואו, אני בכלל לא מתערב. נהיה פה, אבל זה היה אצלי בבית. אמרתי, תראה אבא, אם זה היה אצלי בבית, יש לי, אני יכול להגיד, אבל אני לא אגיד, כי אני לא אגיד. אבל אז הילד בכה, אמר לי, מה את רוצה ממני? נמאסתי כבר. די, זה וזה וזה. ואז חיכיתי לסיטואציה. שתמתי אצלי במים. ואז לא יודע מה קרה, והבן שלה אמר, נמאס לי ממך כבר, נמאס לי. תפסיקי, אני לא סובל אותך. ואז אמרתי, הרב, אתה מבין? הוא לא סובל אותי. מה אני לא עושה בשבילם? נו, מה יש לך להגיד על זה? איזה דור זה? אמרתי, אני רק מבין דרכך שהדור הזה לא אשמה, את אשמה. זה דור שכנראה ילדים לא אשמים. אתם ההורים אשמים. זה מה שיש לך להגיד לי? אמרתי, שואלת אותי, עניתי לך. אני ראיתי איך את מדברת איתו כאילו זה סמרטוט רצפה. זה ג'ילדה יותר טובה ממנו. אין לך כבוד לילד, אין לך דיבור עם הילד. את דברת אליו כאילו זה כלום. ילד מהרחוב, זבל שאסף בפח. ככה מדברים לילד. סתום, טמבל, פגר, מאפן, דביל, פשוגע, פסיכופת, נמאס ממך. יש... נראה לך שילד יכול לכבד אמא שמדברת ככה? אחד הדברים הכי מגעילים זה לשמוע אישה מנבל את הפה שלה. איך. גבר שאוהב את זה?
לא יודע איך אפשר לאהוב אישה שיש לה פה מלוכלך. תורת חסד! על! לשונה, לא כתוב. זוועות הלשונה. תורת חסד הלשונה. אמרתי לה, תדעי לך, אני לא יודע מה מומי. את פה 10 דקות. אבל אני בטוח שמי הגדול ועד הקטן, כמה ילדים, לא יודע כמה יש לך. כולם יהיו יותר גרועים ממך. ידברו אליך יותר גרוע. מה אמרת לי? מאיפה אתה יודע? אמרתי לה, ראיתי דוגמה אחת איך דיברתי טוב, וזה הקטן שלך. הגדולים בטח כבר סברו ממך. אומרת, הגדולים שלי בכלל לא סובלים אותי. אמרתי, אני אגיד לך את האמת, אני מה זה מבין אותם? באמת אני מבין אותם, נשמה, איך אפשר? ילד זה לא שק חבטות. ילד זה חיבוקים, זה נשיקות. זה שיחות. ילד שלי טיפה, אני רואה אותו טיפה מצוברח, טיפה ירד לו מצוברח. כי אצלנו כל הבית שמחת חיים, שמחת חיים. הכל סביב שמחת חיים, סביב תמיכה, חיבוק, נתינה, לעשות, לרצות. טיפה ראיתי אותו בלי מצוברח, עכשיו תגיד לי למה אתה מצוברח. עכשיו תגיד לי איפה אני לא בסדר, אני עכשיו מתקן. לא, אבא, זה לא אתה, מה פתאום? אז מה קרה? לא, אבא, לא, זה... דבר איתי עכשיו, אני לא, נכנסים הביתה עד שאתה לא אומר לי למה החיוך המתוק שלך, המלאכי שלך, ירד לך מהפרצוף. אני לא אחי, אתה רוצה שאני אקרה לי משהו? אתה רוצה לאבד אבא? עכשיו תגיד לי מה קרה. לא, אבא, די, אני לא מגזים. אתה יודע שיש לי לב חלש. אתה יודע שאני לא פעם ולא פעמיים הייתי בתי חולים. אתה יודע שאני, הלב שלי חלש, אני אומר, אתה יודע את זה. אתה יודע שאני לוקח דברים קשה, ישר מגיע בטרה, אתה יודע, אתה הייתי בבית חולים לא פעם, לא פעמיים. אתה רוצה שאני אגיע לבית חולים על הלב עוד פעם? אתה רוצה שאבא שלך שלנו, אתה רוצה, תגיד, אתה רוצה, תגיד, אתה לא רוצה אבא? לא, רוצה אבא, תשתוק. טוב, אבא, בסדר, מה? 10 דקות, רבע שעה, חיוך חוזר. יש הורים, רואים את הילד מבואס. לא אכפת להם. במקרה הטוב, תפסיק, מה אתה חמוץ פנים? תן לך שמחת חיים, אתה כמו אמא שלך. ילד, נו, נו, ואמא יש לו כזאת. אז גם יצא הבן כזה, תציל את הבן שלך להם, משוגע. נפולה, אני לא מבקש מכם הרבה בשיעור הזה, באמת שלא. לא באתי ללמד אתכם פה משהו, חס ושלום. באתי רק להעיר לכם באלף על ההערות שלכם בעין. באתי אולי להרגיע אתכם מאחרון אף, מהכעס שאתם עושים לאחרים או עושים לכם בבית. תנצלו מזה, תצילו את עצמכם מזה, תצילו אחרים ממכם, אתם כאלה. שיעור תורה הוא לא בשביל לחייך ולצחוק. גם להצחיק מדי פעם אנחנו עושים את זה, ברוך השם. שיעור תורה זה כדי לצאת מפה עם אור, כי אנחנו באנו עם איזה משהו חשוך בתוכנו. אם אני לא הדלקתי עוד מנורה בנשמה ובנפש שלי, חבל שבאתי לשיעור תורה שלי. שיעור תורה זה להדליק עוד פלורוסנט, עוד פרוז'קטור, עוד איזה ספוט, עוד איזה up and down, עוד אור בחושך שאנחנו נמצאים בו. לכן יש לדעת, לא יאיר אדם מהערות, כי מהערות מביאים אסונות. אל תאיר, אל תאירו. יושב בסוכה, נכנס מישהו, התיישב, התחיל לאכול, תסתכל עליו, נראה לך הגיוני מה שאתה עושה פה? מה עשיתי? התחלת לאכול, לא בירכת לי, שב בסוכה. סליחה, מחילה, אני שכחתי. שכחת? חשבתי שאתה חוזר בתשובה, איפה אתה ואיפה התשובה? יאור קם באמצע סוכה, עזב, זרק את הכיפה. 4 שבועות חוזר בתשובה, אמר, אני לא רוצה תורה כזאת יותר. הופה. תראה מה זה. לא רוצה תורה. מתה שתודה, אמא, תודה. אמר לי הרב, אני יותר לא רוצה לשמוע שיעור תורה. אל תדבר איתי יותר תורה. אמרתי לו, אם אתה היית בא לסוכה שאתה הייתי מתנהג אליך ככה, אני...
זה תורה. זה תורה של השטן, זה. תורה אמיתית, זה לא משנה מה אתה... בחיים אני לא מהיר לך. ישבו אצלי אנשים, ישבו איתי אנשים, חיבקו אותי ונשקו אותי אנשים שאני יודע שיש לו בבית אישה גויה. גויה אשתו. בסוכות החסוכות, אמרתי לו, שתדע לך ליד כולם, אני מתוודא. שנתיים שלמות ידעתי שאשתך גויה, לא אמרתי לך מילה. מילה לא אמרתי לך. למה? כי ידעתי שאתה כל כך אוהב אותי, שאם יום אחד אני אתפוס את המומנט הנכון להעיר לך, אתה תקבל ממני. והיום אחרי 4 שנים שהוא איתי, 2 ראשונות מילה לא אמרתי, אבל כל פעם נתתי איזו הקיצה באיזה שיעור שלי על עניין, שראיתי אותו, הייתי מביא גויות, זה, דו, והוא אוהב אותי. היום כבר 4 חודשים הוא נשוי לאשתו, זאת שהייתה גויה, גייר אותה, גייר את כל הילדים שלה, את כל הילדים שלו. אה? כן. יש סרטון שלו, מוטי אליאס. לא הערתי לו. קעקועים כולו. מוטי חיים, שיקה, חיבוקים. בשיעורים, זה פשוט הבא, זה לא השיעור. לתת בראש. אחרי השיעור, נשק לו את הראש. סוכה זה חיבוק של השם. כל הסוכות השם מחבק אותנו. 3 דפנות. דופן, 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 חיבוק. אתה מנענע את הלולב. כמה מינים יש? 4 מינים. 4 מינים. מה יש במינים האלה? טעם? ריח? לא טעם ולא ריח? טעם וריח. יש אחד שהוא הכי רחוק. הוא גם משחיר. הוא נובל, מתייבש, זה ערבה. אומר השם, גם אותו אני רוצה בסוכה. השם אומר, גם אותו אני מחבק. יש כאלה שבים בסוכה, אתה אומר לו שם של מישהו, מה? שימות. למה? לא, הוא לא, הוא לא יהודי, לא, הוא עושה ככה. זה שהשם ייקח אותו. תגיד לי, אתה משוגע? השם מחבק אותו עכשיו. פלל לב שחזור בתשובה. אם הייתי רואה אותו, הייתי אומר, מה קרה לך? זה יהדות? יהדות זה הרת פנים. יהדות זה לחבק אנשים. יהדות זה לא להעיר לך, זה להעיר לך את הדרך. אתה רוצה לצעוק? יש לך, הזמין אותך לשיעור תורה, תצעק. אתה רוצה להביע דעה? אם שאלו אותך, תביא את הדעה שלך. לא שאלו אותך, לא ביקשו ממך, לא הזמין אותך, סתום את הפה שלך. שב בצד. ואל תתערב לאף אחד בחיים. מי אתה? מי שמחה להיות איזה מישהו? מי? מי אתה? קודם כל תפל בעצמך, אחר כך תדאג לאחרים. תפל לך בבית שלך, בילדים שלך, אחר כך דבר לילדים של אחרים. חצוף. חצופים אנשים. חזרו לי בתשובה יום יומיים, שמו לי כיפה שבוע שבועיים, נהיו לי מן דאמר. באים לברית מילה. ברית מילה, עכשיו מישהו היה בברית מילה. ברית מילה, בא לאיזה בחור, אומר לו, נראה לי שהמועד הזה לא כשר. נראה לי שהברית פה לא כשרה, נראה לי שהברכה לבטלה. המועד לא משהו. קלט מישהו בעיניים, בא אמר לו, די, אני חייב להגיד לך, אתה טועה בגדול, הדרך שלך לא... בברית מילה. אדם בא לשמח את בעל האירוע. אדם בא לשמח את בעל השמחה. קם אחד ו... מפרק את האורח של הבעל האירוע. מוכיח אותו, יש מצוות תוכחה. אני מוכיח אותו, אני... תוכיח אותו, תבוא לשיעור שלו, תבוא לכולל שלו, תוכיח אותו. בן אדם בא לשמח, בא לשמח. אתה הורס לו את השמחה, אתה משוגע. מה נהיה לנו? איבדנו דרך ארץ. איבדנו מושגים מינימליים, אלמנטריים. הבסיס והשורש של יהדות. אתה מוכיח אנשים בשעת שמחה. אתה קם אליו ונסה להגיד לו איפה הוא לא טועה, איפה הוא צודק, איפה הוא לא צודק. תגיד לי, מי שמחה? איבדנו את זה לגמרי.
אל תתערבו לאנשים בחיים. אל תתערבו להם. אני מציע לכם, אם אתם קולטים שיש לכם אנשים סביבכם שמתערבים לכם, תורידו אותם ממכם. הם יביאו אליכם אסונות גדולים. כי אנשים שמתערבים, את האף מכניסים, כעס, אסונות וריבים מביאים. לא. להעיר להם, סליחה, אתה נכנסת אליי הבית הצדיק, אני מבקש לך הבית שלא להעיר הערות. הייתה לי פעם מישהי בבית, באה אלי חברה של האישה, הבת שלי ירדה עם פיג'אמה, מכנס ולא חצאית. היא עשתה ככה, אמרה לי אשתי ככה, אף פעם לא ראיתי אותה עם מכנס, איפה הצניעות שלה? אם את תפגעי לי בילדה פעם בבית שלי, זה הסוף שלך. זה הבת שלי, לא שלך. את לא תעירי לה על הלבוש שלה. בחיים שלא תעזי. עד הילדים שלי, קו אדום. היא תפגעי בי, תציקי לי. תבזי אותי. אין לי בעיה. תשפילי אותי, אין לי בעיה. תעירי לי, אין לי בעיה. אני אשתוק. תדרכי עליי, נסתום את הפה שלי. עד הילד. תגיעי לי בילדים, לא תגיעי בחיים בשום דבר יותר. תדברי על הילדים שלי, אני אשאיר אותך בלי לשון. תמיד את הפה שלך. אמרתי לאישה, תקשיבי טוב, היא פעם אחרונה פה. ואם הפעם היא תהיה פה, אני לא אהיה פה. תיזהרי, עד הילדים שלי. זה הבית שלי, תודה רוב שלי. זה הבית שלי, זה הדירה שלי, זה החדר של הילדה, זה הבית של הילדה. היא תתלבש פה איך שהיא רוצה. אני פה אבא, ואם היא רוצה גם, אם לא יודע מה, בגד ים, אם אני מתיר לה, זה אני מתיר לה. לא מתאים לה, שלא תסתכל שתצא. חצופה. את הילדים. את הילדים. אני פעם אחד מישהו העיר לבן שלי איזה הערה בשולחן בשבת, עד היום הוא לא ראה אותי. קודם כל אמרתי, תתנצל בפני הילד 200 פעם. אתה לא מהיר לו, זה לא הבן שלך, זה הבן שלי. אתה לא מהיר לו בחיים יותר. וזה פעם אחרונה שלך שתעזת להעיר לבן שלי. פעם, עד הילדים. ילדים זה דבר רגיש. אסור לפגוע בהם. מה שהוא העיר לי על הילדים שלי, בן פורת יוסף, בן פורת יוסף. יש לו שני בנים ובת, שני הבנים שלו, מה שהוא העיר הם כאלה עד היום. אתה תפגע בילד? אתה תעיר לילד? מי אתה בכלל? ילד אוהב לאכול ביסלי במבה. אתה תגיד לו, שמתי לב שאתה אוכל רק ביסלי במבה, רק חטיפים. תראה, אתה שמן, אתה דובון, אתה אוכל רק חטיפים. והיום שני הילדים שלא צריכים קיצור קיבה. אני לא צוחק. והבן שלי ברוך השם, בן פורת יוסף, זה שהוא העיר לו רזון. אתה תפגע לי בילד שתעשה לו דימוי עצמי נמוך? אני אעשה אותך בגובה של אמן ופרו, משוגע. מה אתה ילד שלי? מה זה? הילד שלי ישפיל אותו ואני אשתוק? הוא יחשוב שאבא שלו מסכים עם זה. שתיקה כהודעה. ברגע שאני הגנתי ככה ליד הבן שלי, הוא היה קטן, היה בן 8.5-9. הבן שלי היה אמר לי, אבא, תודה, אבא, תודה. אמרתי לו, חיים, היום אתה תאכל רק ביסלי במבה. שום אוכל בריא לא תאכל. רק ביסלי במבה. ואם תעצור מהביסלי במבה, אני אדחוף לך בכוח, כמו שדוחפים גרבר לתינוק בן חצי שנה. תיזהר. תיזהר ממני. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני רואה שיש פה עוקבים אחרי השיעורים. אתמול בלילה לקחתי בקבוק מי עדן, שמתי ויטמין שיק, הרבבתי, אני עד היום יש דברים שאני כמו תינוק. אבל גרבר הפסקתי לאכול. לכן, אפולה, באמת אני אומר לכם, רק בגלל תוקף תפקידי שהקדוש ברוך הוא שם אותי באיפה שהוא שם אותי, אז אני מתערב, כי מערבים אותי. אחרת לא הייתי מתערב.
מה, אני אבא שלו? יש לו אבא. שהוא יעיר לו. ישאל אותי מה אני חושב לגבי איך שהוא מתנהג, אני אתן לו את הדעה שלי. לא עירב אותי, לא שאל אותי, מי אני שידחוף את האף שלי? חס ושלום. יש לי עכשיו סיפור אצלנו באזור שם, לא רחוק מאצלנו שם, השתבח שמו לזוג, שעכשיו התגרש עם שלוש בנות. אתם לא תאמינו איך הם הגיעו לגירושים. אתם לא תאמינו. חברה שלה התגרשה. נכנסה אליה לחיים, נכנסה להיות חברה טובה איתה. מה התחילה להגיד לה? אני על דבר כזה הייתי מתגרשת. אני על דבר כזה לא הייתי מוותרת. לא, אני לא רוצה לדעת, אני מחבט אותו, אבל אם הוא היה מדבר אליי ככה, אני על פחות מזה נתתי לו בעיטה לחיבור. נהייתה לי אלון מזרחי. אני על פחות מזה הייתי נותנת לו פנדל, נהייתה לי אורן פוני. אני נכנסה לתסביך וזה וזה, כל מה שאמר לה, מי אתה? אני התגרשו לפני כמה חודשים, 3 בנות. מי התערבת ואת אסון? מה את מתערבת? מה את מתערבבת? מי שמי בשקט? הבן שלי התחתן, לא באתי לדירה שלו, לא יודע איך נראית. אשתי הלכה, נקטע לו את כל הבית. לא, הלכתי לבית שלו. מוצא חג סוכות, הוא אומר לי, אבא, מה קורה? מה נשמע בסדר? הוא היה שבת אצל חמתו. בחיים לא אמרתי לו, תעשה אצלי, אל תעשה. לא, איפה שאתה רוצה, תעשה. אני אוהב שאתה עושה אצלי, אבל איפה שאתה רוצה, תעשה. אני גם לא רוצה כלום. טוב לך? טוב לי. תיסע לאיפה שאתה רוצה, יהיה לי קשה בלעדיך, אני מתגעגע לך, תאוות חיי, הכל טוב, אבל אני לא שואל אותך, לא מתערב לך. אני יודע, ילד, אם קשה לו, הוא מערב אותך. אם לא קשה לו, הוא לא יערב אותך. אז למה אתה מתערב ואתה מערב ואתה מערב ואתה מתערב לו? למה? ילד שטוב לו, הוא שוכח שיש אבא. ילד שרע לו, ישר אבא. אז מה אתה אומר? עדיף שלא יתקשר, לא אכפת לך. התקשר אליי, מוצא שבת, אבא, מה קורה? אבא, אתם זורמים? כן, חיים שלי, ליאור, ושמע. בא לכם לבוא אלינו? חודש אחרי שהוא התחתן, לא הייתי שר בית פעם, לא הייתי פעם אחת. לא יודע איך להגיע לבית שלו. נכנסתי אליו, קודם כל זו אמת, כן? זה אמת, זה אמת לאמיתה. הכל נקי, הכל מסודר, האישה. כשנכנסתי לשירותים, לא הייתי צריך שירותים. נכנסתי לשירותים, יצאתי, אמרתי, איזה שירותים, איזה מבריק, איזה ברק, איזה נעים, איזה... וואו, איזה אישה. רק החמאתי. קודם כל זה אמת. שנית, איזה כיף היה לו. אמרתי לך, חיים שלי אומר לה, אמרתי לך שאת מושלמת, אמרתי לך, אתה מבין? אלה, אתה מבין, אתה, כמה היינו שם? מתי נכנס שם? ליעדו, 9:30 הגענו? 12:30 יצאנו? אחרי 20 דקות רציתי ללכת הביתה, מה אמר לי, אבא, מה, אתה לא מתבייש? מה, אין כבוד? למה אתה בורח, אבא, מה, אני חיכיתי לך. הכנו לכם, טוב, זה ישבנו. אבא, למה אתה, אבא, למה, לא, לא נעים לי, ליאור, אולי אתה רוצה, זוג, רק התחתן, מה, יש לו, אתה רוצה להיות ביחד? אבא, אל תדאג לה ביחד, אבא, שב, אבא, נו, שב. שכנע אותי, סליחה על הביטוי, אני שב, אבא, אני אבא, אל תלך. עד שרתי לחיים כבר מאוחר, וזה, אני חלס. יש כאלה באים? לא, לא, לא מודיעים שהם באים? תקתקים בדלת? יש כאלה גם נכנסים לתקתק בדלת? ושהם באים גם נשארים? מהירים מהרות? לפני החג בא לי מישהי בהיריון, חודש תשיעי, יש לה תאריך לניתוח קיסרי, הרי יש תאריך מראש. נתנו לה תאריך בעזרת השם ל-9/12, השבוע. לא, מתי זה תשיעי? יום... סליחה, 9/10, סליחה. זה יומיים אחרי החג, נכון? מתי זה? יום שני. האם מסכנה, כבר התחילו להצירים, הרי זה יש, אם יש, יש, אין ברירה, אבל יש תארי, התחילו להצירים, מסכנה, צירים. התקשרת אליי לפני החג, נקטע את כל, סדרה את כל הבית, הכל מסודר, אבל צירים גמרו אותה, נשכבה מיטה, חמתה נכנסה. מה אומרת לה? עוד פעם את שוכבת? עוד פעם את במיטה, איזה, איזה.
סקנה נכנסה לחג עם מורת, אורן, מורת, עם מורת, עם מורת. אני אומר לבעלים, יש לך אימא כזאת, תאהב אותה, תכבד אותה, אבל יא בני, יא אהוב שלי, אל תהרוס את הבית שלך. תרגיע את אימא שלך. תגיד לאימא, אל תתערבי. בבקשה, אני אוהב אותך. בכלל אני אומר לאנשים, רחוק, מתוק, זה לא חשלום, אבא, אימא, נכים, צריכים אותך לידם בחיים. מתוק, רחוק, לא אמרתי מרחק לנסוע ללוס אנג'לס, לקחת שתי מטוסים עם קונקשנים בדרך, לא. קח איזה מרחק של רבע שעה, 20 דקות נסיעה, 40 דקות נסיעה, אפילו שעה נסיעה. תבוא, תבקר, יהיה גם געגוע, יהיה גם איזה קו מסוים. לכבד הורים, לאהוב הורים צריך, אבל אם אתה רואה שזה הורים מתערבים, לא נוחים, כל דבר מהירים, לא, אל תעשי ככה, לא עושים ככה. הניסיון אומר, שתקי. מי שאל אותך? בחורות מתחתנות, החמות, אימאלה. הילדה נכנסת לחדר 4 פעמים בשבת לבכות. למה את עושה את זה? בחורה בת 26-7, צעירה. נשואה לבן שלך 3 שנים, 2. הביא ילד שני לעולם, כל שבת בוכה ממך. למה את עושה את זה? אחר כך, הבן, כל השבוע בוכה, אשתו אומר, נמאסתי מאמא שלך, מה את רוצה מאמא שלי? מה נעשה? לא, למה את עשית את זה? למה עשית את זה? נפל המוצץ על הרצפה. איך את שמה לו בפה בלי להשתף לו את המוצץ? איזה חוסר אחריות. ואם היה שם משהו? למה ככה? מה? כאילו, מה את מראה לה? שאת אימא יותר טובה ממנה? שאת יותר דואגת ממנה? שאת יותר... ככה מתנהגים. חבר'ה, אפולה, אני מבקש ממכם. אני הכנתי פה אוסף שישב עליי. ישב עליי הרבה זמן. לשיעור הזה קראתי, אל תאירו, אל תתערבו ואל תערבבו. קלטת את זה, אימאלה. אהבת את הערבובים, אה? אל תאירו, אל תתערבו ואל תערבבו. אל תערבבו. ואם כבר אתם מתערבים ומערבבים, שימו דבש, סוכר. למי שככה רוצה לחסוך, כפית סוכר. אבל מי שיש לו ככה דבש טבעי, יותר מתוק, יותר בריא. אבל תמתיק. תמתיק. אפולה, הייתה לי פה שעה מתוקה. אני רוצה להגיד לכם לפני שאני אצא כמה דברים. קודם כל, אני רוצה להודות בעזרת השם לאלמנה הצדיקה פה, היקרה באמת שעשתה את השיעור הזה לעילוי נשמת הבעל אושר חי בן רונית. נשמתו תהיה גן עדן. אפולה לראות אתכם בימים כאלה של שמחה וססון ועיקר. יוצאים מהסוכה. באים לשיעור תורה, לסוכת השם הקבועה. למקום ששכינה לא זזה ממנו. לראות אתכם פה קהל ככה מלא, עד אפס מקום, זה משמח אותי. ודאי לי שלא באתם בשבילי, אלא באתם בשביל התורה ובשביל הנשמה היקרה של אושר חי בן רונית, שהשיעור הזה יעשה לו נחת רוח בשמיים. ולאלמנה שיושבת כאן, אני מאחל את כל הברכות שיש בתורה כולה. שהקדוש ברוך הוא ייתן לה כלבבה הטוב, וכל הסתה ימלא, ויהיה לה סייעתא דשמיא הגדולה, ישועות ונחמות, שתמיד תמיד נתבשר בשורות טובות, אמן ואמן. קהל קדוש ויקר, רגע לפני שנצא מהשיעור הזה, 3 דברים שאני רוצה ממכם ואיתכם ביחד. ראשית, רוצה להודות לכם שבאתם לשיעור שלי. שם יברך אתכם בכל הברכות שקיימות וכתובות בתורה שלנו. שם ייתן לכם כמו הלב הטוב שלכם, אמן. שהשיעור הזה יהיה בעזרת השם גם להצלחתך, לכל מי שתמך וסייע בידך, לרפואת אורן בן אמה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואת הנפש והגוף,
אני זכיתי להכיר אותו לפני ימים בודדים. וכמה ימים אחרי שהכרתי אותו, הוא קיבל אירוע לבבי. ואורן מתוק, אני יודע שהרבה פה לא רק מכירים אותו, גם מכירים את האישיות שלו. יש לו לב טוב. אני, אם יש משהו שעוגד סביבי אנשים, זה לפני איך הם נראים, זה איך הלב שלהם מרגיש. לב טוב, רחמן, אורן הוא כזה, הוא מתוק. יש לו לב זהב. אני מאחל לך שהלב הזה יחיה עד 120. שיהיה לו, שתבח שמו לעד, בן פורת יוסף, ביתו ובזמנו, עד 120. אחרי 120, איך שהוא אמור לדום, ישר תראה משיח צדקנו, יהיה לך את השנייה של תחיית המתים, וישתבח שמו לעד, תזכה להיות איתנו עד 120. כן. שיהיה לך רפואה וחיים ישועות ונחמות, אמן. קהל קדוש, שלושה דברים. אחרי שהודיתי לכם שבאתם, זה היה הדבר הראשון. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לאפולה, לכל מקום שצופה בבית בשיעור הזה, רוצה להזמין שיעור על נושא שכמו שהם אני בחרתי, מקווה שבחרתי נכון. נכון. איך היה השיעור? התחזקנו קצת? כן? יופי, השתבח שם הולד. מדי פעם יש כאלה שמבקשים ממני נושא, אז אני מדבר על מה שרוצים. מי שרוצה להזמין שיעור בנושא שהוא מבקש מול המשפחה שלו בבית שלו, בבית כנסת, או שיעור שאני אכין ואדרוש, בכל נושא, לכל מטרה, לכל הקדשה, מי שרוצה להזמין שיעור, המספר להזמנות זה 052-977-1033. אני אחזור, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. ליד, צדיק שלי, צילמת אותם איזה יפים הם בן פורת יוסף? צילמת איזה קהל יפה? כפרה עליך? עם המצלמה שלך הפרטית, צילמת אותם איזה יפים הם בן פורת יוסף? שיעור הכי טוב זה הכיבוד הורים. תודה נשמה שלי, תודה. תודה אהוב שלי. קהל קדוש, דבר שלישי. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה שוב באפולה ובסביבה, יש לי לא מעט שיעורים בחבר, אדירים, בית שען. בסביבה שלכם, מי שרוצה לדעת מתי אני שוב אהיה, בעזרת השם, המספר לעדכונים, אתם פשוט תשמרו בזיכרון את המספר שאתן לכם, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר לעדכונים למי שרוצה להצטרף זה 050-63-222-63. ישמור בזיכרון, ישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר. קהל קדוש, מהמשפחה שלה נפטר, שתדעו בשורות טובות, ישועות ונחמות, שתמיד נדע בשורות משמחות, וניפגש בשמחות בלבד, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכה ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.